2, 3. שבת שלום ומבורך. אנחנו נמצאים בחנות של חי אהרון בשוק מחנה יהודה, טרמינל 3. השבת, שבת מקם חיג'אז, בגלל תשעה באב. פרשת דברים, אנחנו מקדישים את זה לעקיבא נורולה מלוס אנג'לס, השם ישמור אותו ויחייהו. אם הזמן בוגד אל תאלצהו ואל תרדוף אחריו, כי רבים חללים מפיל הזמן ובוגדים באו שעריו. עשה זאת אפוא בני והנצל מערי וגואב בטח באדוני ועשה טוב, כי בוטח באדוני ישב. כולם ביחד. שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי רחמים הקדוש ברוך הוא לאחדו דילי חתן